לפני שנראה טבלה מעניינת שבעצם פורסמה כבר כי לשם המלוכה לפני שנים, משיח טבת עשירי ליומן, וגם ההופעה של דילוג של 1820 מספר ידוע. הרבה על הסוד של 1820 אפשר לראות באינטרנט באתר 1820.com. כאן אנחנו רואים את ה-1820 בדילוג 910, כלומר אתם רואים פה את, גם דילוג מפה לפה 1920, אבל אנחנו הבאים 910 כדי שנגלה עוד דברים מעניינים כמובן בטבלה, אבל הדילוג אותו דבר, 1820. 910 גם מספר מפורסם, 10 פעמים 91, אמן, עדנות, 65 ו-י"ק, 26, וידוע, מפורסם, הפסדוק מביא, הרבה פעמים, 16 פעמים, גימטיה מלמד על השלמות, 910, שלמות, עדנות, והשם, מחמים ודין. בכל זאת, לא יומן, מופיע ממש פת ארוך, משיח, טבת, עשירי. נראה פה עוד דברים מעניינים כמובן, הם עצו גם אליהו בהגבלה, בכל נראה פה בתשע"ו, שזו הייתה שנה ראויה, כנראה בגלל שצריך את התשובה, לא זכינו, אבל תשפ"א יש לנו פה, מקווה שהשנה הזאת, מהשפוט ירים מביאן, כפי שמחתם סופר, אומר עוד דברים מעניינים על עשיר בטבת, מיד נראה מה שמופיע בסדר חשמל. בכל זאת דברים מעניינים שנראה בטבלה, ולפני זה נראה מה שמופיע בסדר חשמל על עשרה בטבת, תשפ"א. כמובן שיש דברים נוספים, אנחנו הבאנו את עיקר הדברים. כל החתם סופר, מפורסם, שואל בתורת משה, דרש לזיין הדר, רשות לחטא בית, מדוע חמור יותר צום עשרה בטבת מצום תשעה באב, כפי שורים שצום תשעה באב אינו דוחה שבת, וצום עשרה בטבת דוחה שבת. בלוח שלנו עשרה בטבת לא יחול בשבת, אבל אם מקשים על פי הראייה כפי שהיה, ייתכן שיחול. ובחתם סופר שהתחלת עשרה קשה יותר נגמר עשרה, כי שם השורש כל עשרות, וכל השאר הם תוצאה ממה שהתחיל שם. ועד רבה גמר הצרות, מציין את סוף הצרות, את תחילת שמחת הישועה, שנולד משיח ותשעה באב, שהיה סוף הצרות, ומוסיף החתם סופר, ואומר, בכל דור ודור, כשמגיע אותו יום של עשרה בטבת, יושבים בית דין של מעלה, ואז הם דנים, אם החורבן ימשיך הלאה, או שנזכה למקדש למשיח, וגוזרים לחורבן עולה. כל מה שאנחנו רואים פה זה מצופן יחידים מדהים משיח טבת עשירי, כפי שראינו שמופיע פעם אחת בלבד בספר בראשית, הוא מופיע בדילוק 1820, אותיות, שהוא המספר של בראשית במילוי אותיות, מה שכותבים בראשית בית ריש א' של יוצב, זה גם מה שזה סוד הבריאה, הרבה מאוד אפשר לקרוא על זה באתר, 1820.com, ואנחנו גם מרחבנו הרבה על הנושא. אם כן נראה עוד פעם את הטבלה שהבאנו בהתחלה ביתר התבוננות. אם כן פעם אחת בתורה משיח צוות עשירי. כאן אנחנו רואים כ-910 אותיות, אבל מאות לאות זה 1820. מה רואים פה? בהגבלה, כיוון שאם משיח יבוא אליהו, כן, הוא ישלח מלאכו לפניו. פניך. מעניין שאני מצאתי פה עוד פעם משיח בהגבלה מתאים לו, משיח בן יוסף, שיחשיר את הקרקע למשיח בן דוד, ידוע. יחד עם זה מה שמצאתי פה, יסוד חשוב, את השנה, תשפ"א, מופיע פה, תשפ"א, תשע"ו בפסד, דרך אגב, תשע"ו וגימטיה גם תשפ"א, וגם היטב שינבב זה תשועה, אותם מתיות, נו, זה מקווה שנקבל לתשועה, 781, והיטב שינפה עליו 81. מה חשוב בעשירי בטבת כמעט זה? יום סום, והכי חשוב זה התפילה. התפילה, ידוע, זו המטרה של ימי סום,
רק לצום צריך לחזור בישובה ולהתפלל, כי זה ברית עולם עלינו. יחד עם זה מאוד מעניין שמופיע פה גם בן ישי, כן, בן ישי. החורבנות, בית ראשון, בית שני, מונטי התחילו בתאריך הזה, אדום, בית שני, ישמעאל, שזה בבל, גם ישמעאל ידוע, בית ראשון. מה זה ישמעאל? אומר פרקי דרבי אליעזר לפני 2000 שנה, יותר. למה נקרא ישמעאל, ישמעאל בלשון עתיד? היה צריך להיקרא בלשון אבק, כי הוא נקרא על שם ששמע השם לקולו, לתפילתו. אלא אומר רבי אליעזר, פרקי דרבי אליעזר זה מרמז לעתיד, שישמעאל יגרום כל כך הרבה שרות לישראל, כל כך הרבה דינים, אלוקים, אבל ישמעאל בצורו של דבר לתפילות ישראל, התפילה תתקבל, ונזכה למשיח, אליהו. אם כן, טבלה מאוד משמעותית, משפט ארוך כל כך משמעותי, משיח טיבט עשירי, יחד עם זה שזה מופיע בדיוק בדלות של 1820 בדיוק, שזה מספר סוד, ושהוא מופיע גם בהגבלה עם עוד משיח, צום, כמובן שהדברים רחוקים מלהיות מקריים, מה גם הכל בספר אחד, וכמה פרקים בספר בראשית, כמו שאתם רואים פה א', כן? אם כן, טבלה מאוד מאוד משמעותית, מאוד מאוד חשובה ומלמדת על הסגולה הנפלאה של השנה תשפ"א, שנה שראויה לגאולה, בן ישי, משיח. ייתן השם באמת שהתפילות יתקבלו ונזכה במהרה למשיח שיביא שלום, שלווה לישראל ולעולם כולו.